רו, אתה! בוא איתנו! קיבלנו דיווח על מחבלים שיצאו ממנהרה באזור שפע יששכר, קילומטר מכאן. אני? כן, אתה! מה אני אעשה מול מחבלים? אפתח עליהם מטריה? אזרוק עליהם כדור פלאפל? לא, אני... זהו שאני לא... בוא. מה אתה לא? בלי הנשק עליי. הכל בסדר, קח אתה את הנשק שלי. אני עם האקדח. קדימה. בוא. לאן? אבל הקולה, שכחתי את הקולה. הקולה, שכחתי. עכשיו באים, כבר חיסלתי את כל החולדות בעצמי. באמת תודה, כעליק.